זה עוד נקבק שאני מחכה לך בפינה. כי רבי נחמן מברסלב אומר, תעלו אליי לאומן ותקראו 10 פרקים, מאיפה? מהספר שאתה קורא לו, מהספר תהילים, שהטיפש חיבר אותו. זה נכון. אם היה חכם, לא היה בוהם קטינה. לא! תעזור, אולי בגלל שהוא חכם. תקשיב, הוא שילם את זה מחיר יקר. מה זה משנה עכשיו? הוא אמר, הם ימרדו בך בעודה. אבל אם אתה מקושי בת שבע. מה זה? קושי בת שבע, קטינה. הוא שילם על זה מחיר יקר. הוא לא הבין. כל הדברים האלה, כל הדברים האלה. זה לא משנה. אני נכנס בהם עדיין, נמלט את השחרר. כל הדברים האלה זה... זה רק נשאיר אותך יותר משהו. אתה יודע למי רבי נחמן אמר לקרוא את הפרקים התהילים של המשוגע? כל אחד, הוא מפתיע. לא, אבל למי הוא אמר את זה? למשוגעים. נתן. למשוגעים. לכולם. הוא ראה חבורת משוגעים, אמר להם, אתם יודעים, אתם רוצים לחפר לכם על האבונות, תקראו את הפרקים האלה. אם היה אומר להם, תקשיבו, אין דבר כזה אבונות, לא היו מאמינים, לא אומרים לו, אתם משוגע, נכון? נכון. אז אמר, לא, טוב, אז תקראו את הפסוקים האלה, ואלה זה יחפר לכם. זה הכל. הם, לפני שהם הכירו אותו, הם היו עושים צומות וטעניות וגלגולי שלג וגלגולי קרח וכל מיני סיפורים. כן, לא, ברמה העובדתית, ברמה ההיסטורית, הם היו עושים מלא צומות, מלא זה. עכשיו, הוא כל פעם ניסה להוריד מהם. הוא כל פעם ניסה להוריד. בהתחלה הוא אמר להם, תעשו צומות רק בחלק מהזמן. אחר כך, והם לא האמינו להם, אמרו לו, מה, כל כך קצת? אמרו להם, כן, כל כך קצת. אחר כך הוא אמר להם, טוב, תבואו אליי בראש השנה. ואז הוא אמר להם, תקשיבו, אם אתם באים אליי בראש השנה, אתם לא צריכים צומות, כי מי שלא בא אליי בראש השנה לא יעזור לו צומות. ואז הוא ניסה להוריד מהם, כאילו לאט לאט, לא יכול בבת אחת להגיד, תקשיבו, הכל בסדר. צריך פעם להוריד קצת. אמר להם, טוב, עכשיו תקשיב, תקרא את הפסוקים האלה ומסגרנו. כאילו שחרר. התיקון הכללי. כן, יאללה, תיקון כללי. מה זה עשית, יאללה, תיקון. הוא לא יכול לדבר איתם אחרת. מה גידם, תקשיבו, לא צריך. אז אתה אין בך חמלה, אתה אומר לו עכשיו... לא, אני אומר לה, אבל אני אומר לו, לא צריך, אה? אין בך חמלה כלפיו. אבל לא באמת, יש יותר טוב בעיניו. אלוהים הוא טוב. אבל זה אמור לגרום לה להרגיש יותר טוב. כי כשאתה מצפה לטוב ואתה מקבל רע, זה הרבה יותר קשה. טוב, אבל רגע נתת לדוגמה של רבי נחמן שהוא עשה יותר בהדרגה. אז זה בהדרגה, לאט לאט. לא, אבל הוא יותר חכם המשוגעים ששם. שם הוא לא יכול להגיד בכלל כזה דבר. ואני כבר מקדם אותו. וגם תקופה אחרת. כן, הלאה. רגע, אבל יש לנו... אוקיי, אז התחלתי את השאלה, ואפילו לא יכולתי לתן לה המשך. עכשיו תחשוב לזה שני... אתה צריך להביא משהו, לכל השאלות אין המשך כשמגיעים לשורש. זה מאוד נחמד. כאילו אם פעם אחת תגיע לשורש, לא יהיה המשך שום שאלה. כן, לא משקול עם השאלה הזאת, כאילו. זה תמיד, כאילו, שאתה מבין שכל אחד גדול, כל השאלות. כאילו אם אתה פעם אחת תופס איזה רעיון, אתה רואה שאלף שאלות נעלמו לך במכה. זה לא שיש לך תשובה, אתה רואה שזה לא שאלה בכלל. כאילו, שאלה נורא מחוסר הבנה. דוגמה ניסי. למה הוא אומר תשובה שלו? לא, אני אנסה לחדד את מה שאני זה, אולי זה... כן. בכל זאת אנחנו מתקשרים פה בגלל הנפרדות ומדברים. השאלה שלי, כשאנחנו... תאי, מה אין מה לעשות? למה אתה אומר משפט? רגע, למה אתה אומר משפט אין מה לעשות? מה זה בא לבטא? אין מה, תחל... מה אני שאלתי? תתרכזו, מה אני שאלתי? רגע, מה אני שאלתי? רגע, רגע, מה שאלת? אז מה אתה עונה בלי להבין מה שאלתי? אתה מבין, זה עוד יותר חמור. אני חמור. עכשיו, מה אני שאלתי? אני חמור, לא חמור. מה אני שאלתי? לא, לא, אל תזרוק סיסמאות, כי זה באמת נכון. מילא אם היית באמת מתכוון לזה. לא, אבל אני מדבר ברצינות. אם היית מתכוון לזה, מילא. אתה לא באמת מתכוון לזה, זה עוד יותר חמור. היית פורט, פשוט. כן. מה אני שאלתי אותו? למה אתה אומר את זה? אז אתה, כאילו, מה זה בא לבטא? מה אתה בא לומר בזה בית? כאילו, מה מניע אותך להגיד את זה? אז אתה מתחיל להסביר לי למה זה נכון. לא שאלתי למה זה נכון, אתה להסביר לי מה היה הצורך שלך להגיד שהדבר אינו אפשרי, או שאין מה לעשות. למה אמרת שאין מה לעשות? אמונה. אתה לא עונה עוד פעם מה ששאלתי. אני שואל למה... איזה רגע? מה, כן, איזה רגע שבתוכך גרם לך, כאילו, מה הציק לך שהיית צריך להגיד את זה? רגע, לא זוכר. תשוב, הוא אמר משהו שבעולם של הנפרדות... שנייה. הוא אמר שבעולם של הנפרדות אנחנו מתקשרים רק בגלל הנפרדות, נכון? ואז אתה אמרת, אין מה לעשות, ככה זה, אין מה לעשות. למה אמרת את זה? כי אני לא
כן, מה זה? זה נובע לסוג של אמונה. לא, זה למה אתה חושב שזה נכון. כן. אבל למה הרגשת את הצורך לומר את זה? למה לא אמרת, כן, וגם המנורה דולקת? כאילו, למה היית צריך לחזק את מה שהוא אומר? מה גרם לך להרגיש את הצורך לחזק את מה שהוא אומר? זה מה גרם. אני יודע מה גרם. מה גרם? אתה תגלה מה גרם. אתה אמרת, מה אמרת? אתה תשים לב לדקויות. לא, זה חשוב. אני אמרתי שדקות... בעולם כשאנחנו נפרדים, אנחנו מתקשרים, אין ברירה. הגשתי הזדהות איתו. אבל למה היית צריך להגיד את זה? למה? הוא אמר מלא דברים ולא אמרת, כן, זה נכון. זה היית חייב להזכיר שזה נכון, למרות שזה לא נכון. תן לי שנייה, מדבר בינתיים, תחשוב. אנחנו לא חייבים אם אנחנו רוצים. מה? אנחנו לא חייבים. אני רוצה להראות שהוא יכיר את עצמו. אתה אמרת משהו, והוא היה צריך לחזק את זה, שמה שאמרת זה נכון. למה הוא היה תרגיש את הצורך לחזק שזה נכון? לא יודע, בקושי את עצמי אני מבין. לא, אבל תתבונן. לא, כי אם תבין אותו, אתה תראה שהתהליך הזה גם בתוכך. זה אותו דבר, גם בתוכך. שאלה מעניינת. מה אתה אומר? למה אנחנו אומרים, נגיד, אז ניקח את זה לכללי, למה אנחנו... לא. פה היה משהו ספציפי. המשפט הזה שלו, שאמר, ככה זה אין מה לעשות, או אין מה לעשות ככה זה, אוקיי? כשבדרך אתה אומר לי שאתה אינסטינקטיבית, אתה נגד אין אפשרות. ומה שאינסטינקטיבית אמרת זה שאין דבר, שקו הזה, שאין אפשרות. צודק. אתה מספר סיפור, שאתה בדרך שמישהו, אתה בדרך אתה מספר, תקשיב, אם מישהו אומר אין אפשרות, אתה אינסטינקטיבית, מה זאת אומרת אין אפשרות? אולי תגיד מפוקח באותו רגע, ועכשיו לא ספק. הנה התחלנו, אבל פה במה אתה חטאת בחטא שאומר, כן, ככה זה, אין מה לעשות. צודק. אבל למה אמרת את זה? מה מהות העניין? זה שמעניין אותי גם, זה להצדיק. הוא רוצה לחזק את עצמו, להפך, למה? הוא לא בטוח שזה מה שהוא אומר נכון, אז הוא רוצה... אבל למה? למה רק את זה? יש מלא דברים שהוא לא בטוח, ורק את זה הוא צריך לחזק את עצמו. לא, אבל זה אולי השורש של משהו שמציק לו, אני לא יודע. אז תתחיל לדעת, כי גם לך זה מציק. כן, מה את מבינה? ואת כל הכבוד שהבנת שזה על הרגש, ששאלתי אותו על הרגש. אל תתמם, היה משהו שגרם לך להגיד את זה. איזה רגש, לא זוכר רגש. אתה פשוט מנסה לתרץ לעצמך, אתה שואל את עצמך, למה לא באחדות, למה לא מבין את זה? טוב, תקשיב, כי בעולם שלנו יש נפרדות, ואני חייב לתקשר עם אנשים, וזה נפרדות, ואין מה לעשות. אתה מבין? זה התירוץ שלך לעצמך, למה אתה לא באחדות. זה מה שאמרתי בו, להצדיק. לא, ולא סתם בקטע של להצדיק. יש פה משהו מהותי, הוא מנסה להסביר לעצמו, הוא רע לו. גם לך אמרתי את זה פעם על משהו אחר. הוא רע לו. למה רע לו? כי הוא לא באחדות. אז הוא אומר, זה למה רע לי? הוא אומר, טוב, כי אין מה לעשות. כי אנחנו חייבים לו בנפרדות. כי מה, אני לא אתקשר עם אנשים? זה מה יש שם. נכון, גם תמיד, גם בהרצאה האחרונה, אם תשמע את ההקלטה, אתה פתאום אומר, כן, אז מה, זה לא נוכל לחיות. בסדר, זה אי אפשר לחיות, אתה תמשיך לסבול. כן, זה כמו, אני אומר, אני אצא מהכלא. כן, אז זה לא ייתנו לי ארוחות. טוב, תשאר בכלא. אתה צריך לדאוג לעצמך להגיע לאחדות, מה אכפת לך איך אני אתקשר איתו? אל תתקשר איתו. אתה רוצה להרגיש טוב או רוצה לתקשר איתו? להרגיש טוב. אז מה אכפת לך איך אתה תקשר איתו? לא אני איך אני אתקשר איתו, איך אתה תקשר איתו? מה זה לך? לא, אתה מתכוון לשאול דרכי איך אתה תתקשר איתו, זה מה שאתה מתכוון לשאול. אתה מבין, עוד פעם מסתיר. הרי לא, מה, באמת אכפת לך אני אתקשר איתו? מה אכפת לך אני אתקשר איתו? לא, כאילו, לא נעים לו לשאול איך אני אתקשר איתו. אז הוא אומר, טוב, בוא נשאל לך, אתה תתקשר איתו, כי כשאני אתן לו את התירוץ, איך הוא יכול לתקשר איתו? כי הוא רוצה לנסות להוכיח לי שחייב נפרדות. אז הוא אומר, כן, אז איך תתקשר איתו? הוא מוטרד, מה, איך אני אסתדר בחיים? תבין, אז הוא אומר, איך אתה תתקשר איתו? הוא בעצם מתכוון להגיד כן, אבל... אבל הוא מתכוון להגיד, תתרכז איתנו, אתה בעצם מתכוון להגיד כן, אבל אני לא יודע איך אני אתקשר איתו. ואז הוא מסתיר את זה באמירה איך אתה תתקשר איתו. וזה נקרא שקר. וזה השקר. תבין, הכל סיפורים יפים. הנה, זה השקר. זה. זאת הנקודה. זה לא סיפורים. זה האמת. אתה רוצה ללכת אחרי האמת, או רוצה לספר סיפורים? הנה, פה יש לך נקודה. מה אני עושה איתה? מה אתה עושה איתה? יפה, שאלה נכונה. אתה לא משקר יותר.
אתה אומר את האמת נכון, אני רוצה את האחדות, ואין לי מושג איך אני אתקשר איתו. אתה לא מלביש את זה דרכי איך אתה תתקשר איתו. אתה אומר, נכון, אני רוצה את האחדות, אבל אני מפחד כי בלה בלה בלה, כי בנפרדות שלנו ככה וככה, לא יודע, אבל תגיד משהו. אבל אל תגיד, טוב, נכון, כי ככה זה ואין מה לעשות. כי זה שקר. אוקיי. מה, הבנת? תסביר. כשאני קובע עובדה, ברגע שאני קובע... מה הקונספט? מה אמרתי? מה הקונספט? תקשיב, אל תעשה שום דבר שאתה לא יכול לעשות. בסדר? אל תעשה שום דבר שאתה לא יכול לעשות. אם אתה מרגיש שמשהו קשה לך, אל תעשה אותו. אבל רק דבר אחד. תגיד לעצמך את האמת, את כל האמת, ואך ורק את האמת. אל תעיז להגיד לעצמך, אני לא יכול כי זה לא אפשרי, כי זה לא אמת. תגיד, אני יכול, אני לא יודע איך. תגיד, אני רוצה, אני לא יודע איך. אל תעיז, אתה פשוט משקר את עצמך. עכשיו, אל תעשה משהו שאתה לא יכול. אבל אל תשקר את עצמך. אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, אתה חונק את הרע והוא ימות טיק טק. רק אל תשקר, השקר הקטן הזה הוא דופק את כל הסיפור. שוב אנחנו חוזרים לזה שהאמת היא מפחידה. למה מפחידה? אל תעשה שום דבר שמפחיד אותך. הנה קיבלת פטור, היא מפחידה אותך? זרוק אותה לפח. תצמד לאמת שלא מפחידה אותך. כל כך קשה לך להגיד אני רוצה ואני לא יכול? הוא משקר את עצמו. אה, אבל לא יודע איך? תגיד אני רוצה ואני לא יודע איך. תגיד אני רוצה ואני מפחד. תגיד את האמת, מה כל כך קשה? תגיד נכון, אני רוצה ואני לא יודע איך. מה כל כך קשה? תגיד אלוהים הוא חורה. לא, אז תגיד אני לא יודע. אז תגיד אני לא יודע, זה לא משנה. ולהגיד אלוהים הוא טוב, זה יותר טוב. עזוב, מה זה קשור עכשיו? אתה גם לא בטוח שזה האמת. אנחנו מדברים על העיקרון. אפשר להוכיח לך שהוא טוב. אתה רוצה שאני אוכיח לך שהוא טוב? תוכיח לך שהוא טוב. כן, אתה יודע מה תוכיח לך שהוא טוב? עכשיו בוא נאמר. טוב, מאוד פשוט, תוכיח לי שהוא רע. אתה לא יכול להוכיח לי שהוא רע. יש לי הקלטה שלך, היא תעלי לאתר. אתה לא יכול להוכיח שהוא רע, מה שאמרתי אפשר להגיד שזה לא נכון. תוכיח שמה שאמרתי זה נכון. הטיעון הזה אפשר להגיד שהוא לא נכון, אפשר להגיד לא, הוא טוב, הוא עושה רק טוב, הוא ברח, והוא ברח אין סוף ישויות, אין סופיות. אני יצא לי שאני מתקרבים הבאים. כואב לי שאני... יד סוף סוף אומר על אלוהים שהוא טוב. לא על אלוהים שלך. ידידי, לא על אלוהים שלך. אנחנו לא מדברים על אותו אחד. איך אתה יודע על איזה אלוהים אני מדבר? אני יודע. איזה אלוהים אני מדבר? על הרע. אני מדבר על אלוהים שעשה אותך ואותי. לא, אני מדבר על מישהו אחר. אני מדבר על אלוהים שלך. אז אתה רואה, אז אנחנו מדברים על שניים אחרים. לא מעניין אותי בשם, אני לא מכיר. אתה אמרת איך אני מכיר רק אלוהים אחד. אלוהים שברא אותך ואותי. הוא מכיר רק אלוהים אחד, במקרה אתה לא נכון. באמת, אתה הכרת את האלוהים האחד, במקרה אתה לא נכון. השם שלך יש בו את המילה אל? ברצינית. אז מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? השם של הבן אדם זה המספר טלפון שלו. בסדר, אז. זה עוד שאלה שרציתי לשאול אותו. אז הנה, התשובה היא שאין איזה משמעות. לשם אין איזה משמעות? שום משמעות. אתה יודע... רגע, אני שואל לך שאלה, רגע, אתה... רגע, אבל יצא ממש... רגע, לא, לא, גם למחקר המדעי הזה אין משמעות, גם הוא משוגעים. אני שואל לך שאלה, אתה רואה את השולחן הזה? איך קוראים לו? שולחן, נכון? כן. אפשר להשתמש בו לשימושים מסוימים, נכון? למשל, לכיבוד. לא משנה, לא משנה, תתרכז איתי. השולחן יש לו שימושים מסוימים, נכון? אכן. אם אנחנו... לשולחן הזה, במקום לקרוא לשולחן, אנחנו נקרא לו טייבל. בסדר, גם טייבל מקובל עליי. זה ישנה את המהות שלו? לא. ישנה את השימושים שלו? לא. מה שלנו, רק את המילה. ואם נקרא לו רחל? מה זה מראה לך? אבל עדיין... מה זה מראה לך? רגע, רגע, תעצור! מה זה מראה לך? אתה לא יכול לקרוא לשולחן אוטו, אני לא אקבל את זה. לא! אם מעכשיו יחליטו הוועדה המחוקקת שלזה קוראים אוטו, לזה קוראים שולחן. אקדמיה ללשון. אין לזה משהו, אז ישנה את הפונקציונליות? לא. אין לזה משמעות, השם שלך, אתה יכול לקרוא לי משהו אחר, אין לזה משמעות, מה זה משנה? זה רק אמצעי זיהוי. אם עכשיו נגיד היינו נגיד תוכנית, נגיד עכשיו היינו בחו"ל, והייתי אומר לך, תחליף לי את השם לשם לא ישראלי, דוגמה, סתם, והייתי ממציא שם, אז מה זה שינה אותי? אני אותו בן אדם, רק אתה קורא לי בצליל אחר, מה זה שם? צליל. זה צליל אחד, זה צליל אחר, אין משמעות. כן, אבל השם השפיע עליך, הוא...
אחרי שמיליארד פעמים קראו לך אליעד, אלה זה משהו, זה צליל, זה צליל סאונד, אלה זה משמעות. עליך הוא משפיע בתת מודע, אין לזה שום משמעות. שום משמעות. אתה מרשה שאני מרשן. בסדר, אתה מרשה שאני מרשן. לא, לא צריך להוכיח, אני מכפה לי שירגיד שחשוב שיש. אני מחשן, אני מחשן, אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה חושב שיש. האמונה בנפרדות, שאתה חושב שיש הפרדה, שזה, יש לו משמעות ויש לו משמעות אחרת. זה הסיבה שאתה סובל. המשמעויות השביעות שאתה מייחס לדברים. כתוב בקבלה שהאמא ואבא שנותנים את השם לבן, לילד, לנינון, לילוד. לנינון, כן. אז גם השכינה משתתפת ב... נכון. בשם, כי השם נועד להשפיע על עתידו של, של הילד או על עתידו תקשיב. של הנשמה. תקשיב, בבתי המשוגעים יש גם אנשים חכמים. שנייה, יש גם אנשים חכמים, אוקיי? יש כמה וכמה אנשים חכמים שכתבו ספרים, והם הושפזו בבתי משוגעים. אוקיי, עכשיו בספרים שהם כתבו, כתוב הפוך ממה שאמרת. מה זה אומר לך? לא לקרוא את הספרים שלהם. לא, זה אומר לך שספרים שקראת, זה משוגעים שלא השפזו אותם. זה הכל. כי אז לא היה בתחולים. אז, לא, כי היה יותר מדי, מה, השפזו את כולם, אמרו טוב, נשאיר אותם שם. אין משמעות לספרים האלה, אין להם משמעות. אם נתן לי שכל, זה לא אלוהים, זה השטן. הנשמה מתבטאת בסדר. זה השטן, אני מסביר לך. השכל שלך הוא עצמו השטן. אתה אומר, נתן לי זה... אפילו רבי נחמן מברסלב אמר... גם הוא השטן. לא, תפסיק. גם אני השטן. תפסיק. אני מדבר איתו ברצינות, זאת אומרת, תפסיק. זה שטן. תפסיק, נו. זה שכל, השכל שלך גורם לך לסבול. אני לא מוכן לקבל תקסום, מה שאתה בן על שטן, או שאתה בן אדם רע, אני לא מוכן. אתה צודק. אני לא מקבל את זה. אתה צודק. אתה רואה? אתה צודק. אתה לא יכול להגיד לי משהו שהשכל שלי לא מקבל. קודם כל, למה לא? הנה, אני אומר לך, אתה יודע לך שהשכל שלך משוגע, והאלים שאתה מכיר אותו. אני לא מקבל את זה. ברור שאתה לא מקבל את זה. הרי אני יכול להסכים איתך שאני טועה ושמתאים אותי... בהכל אבל. בהכל. ברוב. לא, בהכל. אז אני מדבר לך שבהכל. אבל עדיין השכל שלי, ברוך השם, אומר לי... בהכל הוא טועה, בהכל. אומר לי, אל תבוא ברמזור אדום. בהכל הוא טועה. אומר לי, הרבה דברים שגורמים לתנאי כבן אדם נורמלי. ולסבול עוד קצת. ולא משלכים אותי לקבר. ולסבול עוד קצת. וזה בזכות השכל שלי. תקשיב, בסוף מתים, נכון? נכון. עכשיו, מה זה אומר? שמה תכלית החיים? המוות. נכון? לא. התכלית החיים, התכלית של המוות זה לחיות את הרגע. מה? התכלית בסוף, לאיפה מה? מה התחנה הסופית? זה לחיות את הרגע. מה התחנה הסופית? מה התחנה הסופית? המוות, נכון? אנחנו מסכימים על זה? או שאתה מתווכח איתי על זה? לא, אני לא מתווכח איתך. התחנה הסופית זה המוות? אני גם מתווכח איתך מי התפילה. התחנה הסופית זה המוות? לא, איתי אתה לא מתווכח. איתי אתה בכל מקרה מתווכח, אם כבר זה עם עצמך. כן. התחנה הסופית זה המוות? מסכים איתי? התחנה הסופית... בסוף לאיפה צריך להגיע בסוף? בסוף צריך להגיע לעולם הבא. התוצאה הסופית. בסוף מגיעים למוות. המטרה שלי היא לא מוות. זאת אומרת שכשהשכל שלך אומר לך לא לעבור באדום, הוא מטעה אותך. כי הוא אומר לך, בוא תסבול עוד קצת, בוא תסבול עוד קצת, בוא תסבול עוד קצת. אני לא תחייק, לא, מחייך, אני אומר, אתה... אני מדבר איתך. בסביט שלא רציתי, מרוב הצדים. אתה בטוח בדברים שהם לא נכון. אם אני אתחיל לעבור באדום, ייכנסו בי מימין ומשמאל. אז מה יקרה? במקרה הטוב אני אלך לבית חולים, במקרה הבא אני... יש לי להשליח אותי לכלא, מה קרה לך? לא, חשבתי במקרה הרעת התמות אולי. אבל זה הפוך! אבל זה הפוך, המקרה הטוב, תגיע מהר יותר לתחנה הבאה. במקרה הטוב, זה עובד הפוך, במקרה הטוב אתה תגיע מהר יותר לתחנה הבאה. במקרה הבא אתה תשאר פה בכלא או בבית חולים. הפוך בכלל. לא, במקרה הטוב אתה תתקדם מהר יותר לעולם הבא. זה הטוב בעיניך, לא טוב בעיני אלוהים, הוא מוביל אותך לשם. לא. אלוהים עצמו, אני מבטיח לך שאלוהים מביא אותך. אלוהים אומר לי, תגיד לשכל שלך. איפה הוא אמר את זה? אני אומר לך, בעזרת השכל שהוא נתן לי, הוא אומר לי, ציית לחוקים, ואל... אבל הוא נתן...